דברים כאלה מאוד רציניים. אז החלטתי שמחירות זה נושא מספיק רציני בשביל להביא לכם משהו לא רציני. אתה מדבר אליי? כן. יש לי משהו שאתה צריך. באמת? כן. ואני אמכור לך אותו בזול מאוד. טוב, תראה לי מה יש לך שאני צריך. הנה. בקבוק? אתה טועה, אני לא צריך בקבוק. אני לא מוכר לך את הבקבוק. אני מוכר מה שבתוך הבקבוק הזה. מה יש בבקבוק שלך? אוויר. אוויר? מה? אוויר? כן. אז תשמע. כל אחד יודע שהאוויר זה דבר חשוב, נכון? כן. כן, אי אפשר לחיות בלי אוויר, נכון? לא, לא. לא. אולי זה מצחיק, אבל אני גם נושם, ככה. ראית דבר כזה? כן. עכשיו למשל, קח את המפוחית שלך. המפוחית הזאת? כן. תגיד לי, איך אתה עושה שהמפוחית הזאת תנגן? אני נשף אוויר לתוכה. אני נשף אוויר לתוכה. נכון. אתה רואה שאתה צריך אוויר? כן, ועוד איך. היי, עכשיו קח את זה. זה? כן. והנה עוד משהו. אתה יכול לקחת את האוויר שבבקבוק הזה ולשים אותו בתוך אחד מאלה. אחד מאלה? ומה יהיה לך? בלון. בלון. כן. כן. נכון שזה נהדר? יוצא נקלט. ועם האוויר שבבקבוק הזה אתה יכול לנשום, אתה יכול גם לנגן, אתה יכול לנפח את הבלון, ורק בגלל זה שאתה כל כך נחמד, אני מוכן למכור לך את כל האוויר שבבקבוק במחיר שקל אחד. מה? רק שקל אחד? רק שקל אחד? כן. כן, יופי, נהדר, בסדר. אז תראה, יש לי כאן בדיוק שקל אחד. שים לי אותו כאן בכיס. בסדר? מצוין, עכשיו תן לי את האוויר. מיד, תושיט לי את שתי הידיים. למה? למה? כן. כדי שאני אשפוך לך את האוויר לתוך הידיים. אולי תשאיר אותו בתוך הבקבוק? אמרתי לך שאני לא מוכר את הבקבוק. סליחה, אני שכחתי. מוכר רק אוויר. טוב, אני מבין. זהו, טוב. אני מושיט את הידיים. קח את כפות הידיים. בסדר? ככה. מה דעתך? יופי. אני מקבל המון אוויר בשביל שקל אחד. אני לא מרמה. לא, בטח שלא. נשפך קצת אוויר בצד, ייזהר. כן. זהו, די, זה יספיק לך. נהדר. יופי, אני מקווה שאתה מרוצה מהאוויר שלך. כן, תודה אדוני, תודה. אני מקווה שגם אתה מרוצה. כן, בהחלט. יופי. זה ממש נהדר. כל האוויר הזה בעד שקל אחד, כן. היי בנץ! היי בנץ! בואי נה, תראה משהו יפה! היי! לא! שפכתי את כל האוויר! מה יש לך? הספקתי את זה! איבדת מה? רצית להראות לי משהו, איך הספקת לאבד אותו? זה לא יכול להיעלם סתם באוויר. זה כן יכול בנץ, זה יכול! הוא לא מוכר לו את הבקבוק. אני חייבת לספר. זה קורא לנו. לא, זה בדיוק. יש לך חצי דקה. חצי דקה. נו. אצלנו בבית ספר עושים פעם בשנה פשפשוק. אנשים מוכרים לימונדות, קרחונים, משחקים, מה שהם רוצים. ילד אחד, בן 5, החליט שהוא עושה דוכן גולם.
הוא הביא שער קטן, הוא הביא כדורגל, והיה אצל אותו הכי ארוך מכל המוכנים, בשביל לעמוד ולקלוע גול. מסע המון כסף היום. יזמות מתחילה בגיל צעיר, אין ספק. טוב. רגע, אבל אל תזיזיות. יש קטע. טוב, הבאתי לכם את זה בגלל שזה בדיוק איך שאני רוצה שתמכרו. לא. בואו נדבר קצת מחירות. טוב, אנחנו הולכים למשהו קצת יותר, נהיים יותר ויותר דינמיים. השיא הגיע אצל נורית. מה עולה לכם בראש כשאני אומרת לכם את המילה מחירות? רגע, היה לי מתנדב, אופיר, תרשום לי בבקשה מה שאומרים. טוב? פחד. מה עוד? אני שונאת. כסף. מציאה. לדחוף בכוח. לא כולה ביחד. מה? פוביה. רמאות. הזדמנות. אפשרות לעזור לאנשים. אפשרות לעזור לאנשים. אני אוהבת לעזור לאנשים. אהבה למוצר. יש פה אנשים? ככה, החדר מתחלק לשניים. יש את אלה שאומרים לי בדיוק מה הקונוטציה שעולה להם במחירות, ויש את אלה שאומרים לי את התשובות הנכונות. סתם, שתדעו. כן. אפשרות להרוויח. אפשרות להרוויח. מה עוד? קשה. קשה, משא ומתן. ניג'וס. אתה עומד בקצב? יש לנו פה. לענות על צורך. מה עוד? התנגדות. היה פה עוד משהו. תועלות. אוקיי. דבר שמחויב בכל עסק? אוקיי. טוב, אז בואו נהיה כנים רגע. בין השאר, תתקן אותי אם אני טועה, אם אני זכרתי נכון, עלו שם דברים כמו ניג'וס, לדחוף בכוח, נכון? תקריא לי את כל הדברים השליליים. שמישהו יקריא, מישהו עם קול כזה. לדחוף בכוח, פוביה. כן, רק את הדברים השליליים. עזבי אותי מכל אלה שעלו לי תשובות יפות. פחד, שונאת, לדחוף בכוח, פוביה, רמאות. קשה, ניג'וס. יש לנו את זה, נכון? יופי. עכשיו, כשאני אומרת לכם מוכר, מה אתם מדמיינים בראש? מה קופץ לכם? מישהו בסופר פעם, אוקיי? מישהו מהביטוח. איש מחירות שטוחן את המוח. אני אגיד לכם מה לי עלה בראש שחשבתי על מחירות. זה הגרסה העממית. בגנוב. כאילו, יש לנו איזשהו משהו בראש, אוקיי? יש לנו, קודם כל יש לנו המון קונוטציות שליליות לגבי מחירה. כשאנחנו אומרים מחירה, אז בסדר, אז יש את הדברים היפים של אני עוזר לאנשים ואני נותן מהידע שלי ואני מקיים את העסק שלי ואני מרוויח, אבל לצד זה, כל הזמן יש לנו על הכתב סוג של שדון שמפחד להיות זה, נכון? מי מפחד להיות זה? מי מפחד שיחשבו עליו שהוא כזה? מי לא מוכר בגלל שהוא מפחד? אוקיי, וזה נכון. ומה שאני רוצה להראות לכם בסשן הזה, למה מחירות זה ממש לא להיות ככה, אוקיי? אתם לא תתחילו לגדל, האמת שאני לא שערות על כזה, אבל לא תתחילו לשים גורמטים, לעשן סיגר ולהיות עם קרס ומצח מנצנץ מזהה, אוקיי? זה לא הקטע. אז מה זה מחירות, אוקיי? פורמולה, מזמן לא הייתה לנו פורמולה, נכון? התגעגעתם לפורמולה? ככה. פורמולה למחירה המושלמת. לקוח שבאמת רוצה פתרון. מה זה אומר? יש הרבה מאוד אנשים, אנשי מחירות, שמחזיקים מעצמם אנשי מחירות טובים, ואז מה הם יגידו לכם? בדיוק. אני מוכר קרח לאסקימוסים. אני יכול למכור הכל לכל אחד. עכשיו, זה לא הפואנטה. זה גם לא מעניין, זה לא מעניין. נכון. נכון, אבל. אני לא באה למכור קרח לאסקימוסים. אני לא רוצה שאתם תמכרו קרח לאסקימוסים, גם אם אתם מסוגלים להיות אנשי מחירות נפלאים. זה לא מוסרי ולא אתי, זה בדיוק מה שראינו בסרטון.
שהוא מכר לו אוויר, כשיש לו אוויר בשפע? אל תהיו שם. אל תנסו למכור למי שלא צריך אתכם. זה רק יביא תסכולים, אוקיי? זה רק יחזק אצלכם את התחושה שאתם אותו איש מחירות מגעיל, שאתם לא רוצים להיות, תהיו במקום אחר. תחפשו את האנשים, והתהליך הזה שדיברנו עליו הוא לא סתם, כל התהליך בסוף מוביל למחירה. המטרה שלו היא לסנן אנשים ולהביא לכם אנשים שבאמת צריכים אתכם, אוקיי? אני יכולה להגיד לכם שאנחנו בנסיקה באמת מנהלים המון שיחות מחירה. יש תקופות שבאמת זה יכול להיות כמה ביום. ויש הרבה מאוד פעמים שאני נמצאת עם בן אדם ואני אומרת לכם, אני יודעת למכור לו, אני יכולה למכור לו. אני יכולה למכור לו את התוכנית. עם כל ההתנגדויות, עם כל זה שאין לו כסף, אני יכולה למכור. ואני לא מוכרת לו. למה אני לא מוכרת לו? כי הוא לא רוצה צריך, הוא לא שם. מה זאת אומרת הוא לא צריך? כולם צריכים אותנו. הלו. כי הוא לא באמת צריך את זה. או לחילופין, בדרך כלל זה לא הסיבה. בדרך כלל מגיעים, כן צריכים את זה. כי אני לא חושבת שהוא מתאים, כי אני לא חושבת שהוא יצליח בתוכנית, או בגלל שאני לא רוצה לעבוד איתו. אני לא אקח לקוח שאני יודעת שכל הזמן זה יהיה התנגדויות, ואני כל הזמן אלחם איתו. אני לוקחת סופרסטארים, אני רוצה להוביל אנשים להצלחה. אני נמצאת במקום שאני בוחרת את הלקוחות שלי לא פחות ממה שהם בוחרים אותי. ושם אני רוצה שתהיו. בסדר? אתם בוחרים את הלקוחות שלכם. יש להם מזל שהם הגיעו אליכם. הדבר הבא זה מניעת פחד. אתם זוכרים ששבוע שעבר נורית דיברה איתכם על קו הרכישה, נכון? ומה בעצם עוצר מאנשים להגיע לקו הרכישה, ואמרנו שיש שם הרבה מאוד מוקשים, שיש שם התנגדויות ויש שם פחדים. התפקיד שלכם בתהליך המחירה בין השאר זה למנוע ממנו את הפחד, לעזור לו לעבור בטבעיות לשלב הבא, לשלב שבו הוא רוצה לקנות מכם. דיברנו מקודם, אנשים קונים בעזרת הרגש, אבל צריכים להצדיק את זה בעזרת ההיגיון. הם צריכים שתעזרו להם להצדיק את זה. הם צריכים שתראו להם למה העסקה הזאת היא לא מסוכנת עבורם, להפך. למה זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות להם. זה התפקיד שלכם, למנוע את הפחד. אנחנו תכף נדבר על איך עושים את זה. עכשיו, דרך אגב, אם אתם בשיחת מחירה, אוקיי? לא תענו ללקוח שלכם על כל ההתנגדויות, על כל התפיסות המוטעות שלו, על כל המיתוסים, מה יקרה? לא נכון. לא נכון. הוא יקנה. אם עשיתם שיחת מחירה ממש טובה, יש סיכוי שהוא יקנה. ואז אני אגיד לכם מזל טוב, כרגע קניתם את הלקוח הכי גרוע שיכולתם לבקש. כי או שלמחרת הוא מבטל את העסקה, וזה, כשמישהו מבטל את העסקה זה הרבה יותר כואב מאשר לא למכור. אני לא יודעת אם זה קרה לכם, אבל לבטל עסקה זה הרבה יותר כואב, זה הרבה יותר מציק לנו. או שהוא יישאר לקוח, אבל הוא יישאר לקוח מאפן. הוא יישאר לקוח קשה שאתם לא רוצים לעבוד איתו. אוקיי, סמכות. למה זה חשוב מאוד? אני אגיד לך משהו, באמת זה מניסיון שלי. הסמכות שאצלי בעבודה, שאני היו לי את הלקוחות הקבועים, הם אמרו לי שהם באים בעיקר גם בגלל הפתרונות שאני נמצאת להם, אבל בגלל שהם מרגישים איתי טוב. עכשיו הסמכות מקרינה להם אמינות. מעולה. האנשים צריכים קודם כל, לפני הכל, לקנות אתכם. הם צריכים להתחבר אליכם ברמה האישית. גם אם אתם מוכרים להם מוצר פיזי, תתפלאו, הם צריכים להתחבר אליכם. ואחרי שהם קונים אתכם, הם צריכים לקנות את הרעיון, את השיטה שאתם מציעים. שוב, גם אם זה מוצר פיזי וגם אם זה שירות. אתם חייבים לנטוע בו תחושה של ביטחון שהוא עשה את עסקת חייו. אם אתם באים כעלי נידף, אם אתם לא מקרינים סמכות, אם הוא לא חושב שאתם מקצוענים ומקצועיים ויודעים על מה אתם מדברים, אין שום סיכוי, קודם כל אין שום סיכוי שתמכרו לו, אבל גם אם תמכרו לו, אין שום סיכוי שתצליחו להוביל אותו תהליך. אז אם זה מוצר פיזי לא נורא, אם זה מוצר פיזי שהוא חד פעמי לא נורא, אבל אם זה תהליך שאתם עוברים איתו, אתם חייבים לרכוש את האמון שלו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה כזאת, טוב, נדבר קודם על הזדמנות ברורה ואז אני אשאל אתכם. הזדמנות ברורה, מה המשמעות שלה? יש בעצם, כשמישהו עושה רכישה,
אתם צריכים לוודא שהוא עונה לעצמו, שאתם עונים לו על 4 שאלות. אוקיי? אתם יכולים לרשום את זה אם אתם רוצים, כי זה לא בחוברת. כדי שמישהו יקנה מכם, אתם צריכים לוודא שהוא מקבל מכם או שיש לו תשובה על 4 שאלות. השאלה הראשונה זה למה. דיברנו על זה מיליון פעם. מה יצא לי מזה שאני אקנה? מה התועלות? זו השאלה הראשונה שהוא צריך לענות עליה. פה אתם צריכים לייצר לו תמונה מיטבית של המציאות אחרי שהוא ישתמש בשירות או במוצר שלכם. השאלה השנייה, למה ממני? תמונה מיטבית, כן. שהוא יגיד למה שאני אגיד לו למה הוא צריך לצאת מהשיחה כשיש לו מענה ל4 השאלות האלה, אוקיי? למה? אחד זה למה. השני זה למה לא. תראו לו מה יקרה אם הוא לא ירכוש מכם. אם לא תרכוש ממני את המתקן הנפלא שלי שמגן על יונים, אז הם ימשיכו לחרבן לך על החלון, ויכול להיות שיהיו מחלות בבית. אוקיי? אם לא תרכשי ממני את תוכנית ההרזייה, סביר להניח שכל פעם שיהיה לך קצת רע בחיים, תרוצי למקרר, וכל שנה תעלי עוד 5 קילו. זה הלמה לא. הדבר הבא, השאלה הבאה זה למה עכשיו, אוקיי? אנשים יעדיפו להמשיך שיהיה להם חרא בחיים, אני יכולה להיות בוטה, אני יכולה לדבר איך שאני רוצה, ולא לקום ולעשות שינוי. כדי לעשות שינוי צריך לקרות משהו מאוד חזק שיגרום להם לעשות עכשיו. במחירה הדבר הזה סופר חשוב. למה עכשיו? למה עכשיו? כי עכשיו יש מבצע, או למה עכשיו? כי אני בתוכנית השקה והמחיר הוא יותר אטרקטיבי. זה לזמן מוגבל, זה יכול להיות גם דברים חיצוניים, אוקיי? למשל, אם אני יועץ משכנתאות, למה עכשיו? כי עכשיו הריבית נמוכה, ואם לא תמחזר את המשכנתה שלך עכשיו, יכול להיות שאחר כך יהיה מאוחר מדי. הרעיון הוא למצוא פה דדליין. איזה עוד רעיונות יש לך ללמה עכשיו? שמחיר וסבבה, במחירים ומחירים. זה תלוי באיזה תחום. בסדר? זו שאלה שהיא מאוד אמורפית. לדוגמה בדיאטה, כן. באימון, אם את מראה לו, אוקיי, את מראה לו מה יקרה, את מראה לו שהוא בנתיב הידרדרות. זה דיברנו, זה הדבר. רגע, ואז את אומרת לו, אוקיי, למה עכשיו? בגלל שאם לא תיקח פעולה עכשיו, הנה מה שהולך לקרות לך. אם אני בוחרת... אבל זה עדיף ולמה לא, אז מה עם זה? זה שאלות שהן בנויות אחת אחרי השנייה, זה סדר, זה flow, אוקיי? למה עכשיו צריך להיות צידוק טוב לזה שהוא יקום ויעשה פעולה עכשיו? אז זהו, אז זאת השאלה שלי. בן אדם אומר, סדר העדיפויות שלי הוא כרגע א', ב', ג', זה כרגע אני צריך, אבל הוא לא בסדר העדיפויות שלי. אין לי כסף לזה. תקשיבו, אני חייבת להגיד לכם משהו שעוד לא אמרתי לכם. כל מה שאני הולכת להגיד לכם היום יכול להישמע כמו מניפולציה, אוקיי? זוכרים את מה שאמרתי לכם בהתחלה עם הבחורה שמשכנעת וזה וזה. זה לא מניפולציה, זה מאוד מאוד אמיתי. אם את לא מצליחה לשכנע אותו, כי את לא מצליחה לשכנע את עצמך שעכשיו זה הדבר הכי נכון לו, אז אולי באמת זה לא הדבר הכי נכון לו. אולי יש דברים שהוא צריך לעשות קודם. עוד דוגמה לצילום? צילום? צילום של מה? חתונה? יש לך דדליין מובנה, הוא צריך למצוא צלם. אתה לא צריך דדליין. למה עכשיו? ברור. למה עכשיו? כי אתה מתחתן עוד חצי שנה, אז אתה יכול לחכות חודשיים לפני, אבל סביר להניח שהמחירים אז יהיו יותר גבוהים, כי אנחנו נכנסים לעונת החתונות. או שאתה תמצא רק את הצלמים הפחות טובים ולא תהיה לך בחירה. בסדר, אבל יש לך דדליין מובנה שהוא קיים אצל הלקוח. והשאלה האחרונה, המאוד חשובה, למה אתם? למה לרכוש מכם? זה לא למה לקנות ממני כמו הראשון? הראשון זה למה. למה בכלל... למה בכלל ללכת לקוסמטיקאית? למה ללכת לקוסמטיקאית? למה לעשות דיאטה? למה להפסיק לעשן? למה לרצוני? כללי. עכשיו, מה קורה בדרך כלל? סליחה רגע, אני יכולה לשאול משהו לגבי שאת אומרת למה לרכוש מכם, למה לרכוש מכם, אז אני צריכה להגיד מה הייעוד